לבחורה הצעירה הזאת, אגב, רפאל מוריס, מה, הוא קשור אלייך? אביה, זה קשור? זה בעלה, רפאל מוריס, וגם לא מגיעות מחיאות כפיים, הוא נאסר היום. עושה דברים טובים לעם, למען עם ישראל ועל הבית. מבחורה צעירה אחת לבחור צעיר אחר, ואני רוצה להזמין את דור העתיד, דור העתיד שכרגע לומד בישיבת הראל היהודי ששמה לה להעמיד תלמידי חכמים, לוחמים שינהיגו את עם ישראל, עידן תואמי מישיבת הראל היהודי, בבקשה. ערב טוב, יהודים טובים. אני שמח לראות כאן כל כך הרבה יהודים שבאים להזכרה של מורנו ורבנו הרב מאיר כהנא, השם ייקום דמו, בעזרתנו. אני רואה פה הרבה חבר'ה ונזכר בעצמי שגם אני הייתי בקהל, גם אני הגעתי לכל ההזכרות של הרב כהנא וגם אני הגעתי לפעילות כמו כולכם. גם אני הבנתי שהרב כהנא צדק. ידעתי את זה בראש העין וידעתי את זה בצבא. אבל היום, כשאני לומד ברעיון היהודי, אני יודע מהיקף תורתו של הרב כהנא. אני יודע שלא מספיק להגיד שהרב כהנא צדק, אלא צריך ללמוד את תורתו ולראות עד כמה הוא צדק. התורה שלו זה בעצם התורה של דוד המלך, תורה של גאולה. ואנו רואים היום עד כמה חסר הקול הזה של הרב כהנא. הקול הזה של היהדות האמיתית. לצערנו, אנו מוקפים במנהיגים שתורת השם האמיתית היא לא נר לרגליהם, והם מפיצים פחד, בוסתנות וגלותיות. ולכן הקים הרב כהנא את ישיבת הרעיון היהודי, כדי להקים דור של תלמידי חכמים לוחמים שרוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם, והם לא מפחדים להגיד את האמת. ברוך השם, הרב כהנא הצליח והקים תלמידים נאמנים שמשיכים בזעקתו. ופה המקום להגיד תודה לכל תלמידי הרב כהנא שמקדישים את חייהם למען עם ישראל וארץ ישראל. אבל צריך לזכור שגם להם צריך דור המשך. הדרך עוד ארוכה ואנחנו חייבים עוד אנשים שימשיכו במלאכה. אצלנו בישיבה ממשיכים ללמוד את תורתו, תורת אמת, ואנחנו בעזרת השם גם כן נמשיך את תורתו של הרב כהנא. ולכם אני קורא, אם אתם חפצים ללמוד את תורתו של הרב כהנא ולא ללכת אחרי העדר כעברים, המקום שלכם איתנו בישיבת הרעיון היהודי. יש סדרים בוקר וצהריים כל יום, ובימי חמישי יש סדרת שיעורים קבועים שמפתוחים לקהל הרחב. אתם מוזמנים ללמוד איתנו את תורתו של הרב כהנא, לחזק ולהתחזק. תודה רבה.